באופן אישי, אני אדם מאוד החלטי. כן, לא. אני שונא אולי. ואני גם מעריך מאוד אנשים החלטיים שיודעים להגיד במקום כן, לא, ושגם הם, כמוני, שונאים כשאומרים להם אולי. בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על מקרים מסוימים שכאשר מתקיימים בהם שני התנאים שאתם רואים על הלוח, זה נכון לחשוב על זה ולא לקבל החלטה במקום. דווקא במקרים האלה, קבלת החלטה במקום יכולה להוביל אתכם לתוצאות שליליות מאוד. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו בואו נדבר תכלס. אז מה הם שני התנאים שכאשר הם מתקיימים כדאי לכם מאוד דווקא כן לחשוב על זה? התנאי הראשון הוא זה. אתם לא מקבלים החלטה כזו לעתים קרובות, משמע החלטה כזו מתקבלת לעתים רחוקות, ולכן אין לכם ניסיון בה. ככל שיש לכם פחות ניסיון בסיטואציה הזו, כך הסיכוי שלכם לטעות גדל, ולכן כן כדאי לחשוב על זה, אבל לא באמת להגיד למישהו לחשוב על זה, בין אם זה יהיה איש מחירות או לא משנה מה. הרעיון הוא באמת לחשוב על הדברים, להבין מה ההשלכות, מה הדברים החיוביים, ובאמת לעשות חושבים ולקבל החלטה נכונה עבורכם. זו לא התחמקות, זו פשוט באמת חשיבה שהכרחי לעשות כדי לקבל החלטה טובה יותר עבור עצמכם. התנאי השני הוא כשמעורבים בהחלטה הזו רגשות עזים. אני אתן לכם דוגמה פרקטית מהחיים. יש זוגות שמחליטים להתגרש, זה בדיוק עונה על שני התנאים האלו, מקבלים החלטה כזו לעתים רחוקות ולכן אין בה ניסיון, וגם התנאי השני מתקיים, מעורבים בהחלטה הזו רגשות עזים מאוד. ולכן בדרך כלל יש תהליך של גישור שבעצם נועד לקרר את האווירה ולתת לאנשים זמן לחשוב על זה לפני שהם מקבלים החלטה שבסופו של דבר ברוב המקרים היא בלתי הפיכה. כן, יש זוגות שחוזרים בהם, אבל רוב הזוגות שמתגרשים לא חוזרים, ולכן זו החלטה בלתי הפיכה וכדאי, בהחלט כדאי לחשוב עליה. אז אם יש החלטות מסוימות שאתם צריכים לקבל בחיים שלכם ואתם לא מקבלים אותן לעתים קרובות אלא לעתים רחוקות, ולכן אין לכם בהן הרבה ניסיון או בכלל, ומעורבים בהם רגשות הזים, כדאי לכם מאוד לחשוב על זה. זה בסדר לחכות, זה בסדר להמתין, אל תיקחו את המילים לחשוב על זה כתירוץ, שוב, לאיש מחירות או למי שזה לא יהיה, אלא באמת תחשבו על זה. כי אם אתם תיקחו את זה כתירוץ ולא תחשבו, אתם תהיו בדיוק באותו המצב כאילו קיבלתם החלטה במקום, והסיכוי לטעות הוא גדול. אבל אם אתם באמת תחשבו על הדברים, זה יעזור לכם להגדיל את הסיכוי, לקבל החלטה טובה יותר, ובסופו של דבר להשיג את התוצאות הטובות ביותר האפשריות. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים ללחוץ לייק וגם לצפות בסדרת סרטונים שאני אשים לכם קישור במסך הסיום לעוד סרטונים בנושא קבלת החלטות. ואם בכלל עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.